בסרטון זה אני רוצה להסביר מה זה אג"ח להמרה ואיך אנחנו משתמשים במוצר הזה כדי למקסם את הרווחים שלנו בשוק ההון. כדי שנבין מה זה איגרת חוב להמרה, אנחנו צריכים להכיר מספר משתנים שנשתמש בהם כדי לתמחר ולהבין את הרעיון של איגרת חוב להמרה. אז קודם כל, כשיש לנו אג"ח להמרה, הכוונה שאת האיגרת חוב ניתן להמיר למניות. אז יש לנו מחיר מניה, PH, share price. יש לנו את האג"ח, את מחירו של איגרת החוב, שזה PB, bond price, כי אנחנו צריכים לדעת מה מחיר האג"ח, האם כדאי או לא כדאי להמיר למניה. יש לנו את יחס ההמרה, שזה H, ויש לנו PW, שזה למעשה פרמיית ההמרה. אז מה אומר לנו למעשה איגרת חוב להמרה? איגרת חוב להמרה אומרת לנו שמי שקונה אג"ח מקבל את הריבית שהאג"ח מבטיחה ומשלמת, אבל לקונה האג"ח יש את האופציה להמיר אותה למניה בכל התקופה של החזקת האג"ח, תמורת יחס המרה מסוים. אתן דוגמה. נניח שאנחנו מדברים על מניית טבע, אוקיי? שיש לנו ככה. יש לנו מניה שנקראת טבע. מחיר המניה, נניח בבורסה בארצות הברית, הוא $20. לחברה הזו יש איגרות חוב להמרה, שנסחרות, מחיר האג"ח PB, נניח הוא $1.25 לאיגרת חוב אחת. ושיעור התשואה של האג"ח, נניח 7%, זה שיעור התשואה שהאג"ח נסחר. והחברה אומרת שתמורת כל 25 איגרות חוב ניתן להמיר למניה. אז יחס ההמרה, H, הוא 25, או 2,500%. כלומר, ניתן לקחת 25 איגרות חוב ולהמיר אותם למניה אחת. עכשיו, אם ניקח את הנתונים כפי שהם היום, אנחנו נראה שלא כדאי להמיר את האג"ח למניה בנתונים של היום. מדוע? כי מחיר המניה הוא $20, יחס המרה 25, מחיר אג"ח $1.25, אז כמה עולה להמיר היום את האג"ח למניה? אז יוצא 25, יחס ההמרה, כפול מחיר איגרת החוב, ייתן לנו את המחיר היום של ההמרה. אם נחשב את המחיר, יוצא $31.25. כלומר, אם היום בעלי איגרות החוב עושים המרה למניות, הם מפסידים, כי מחיר המניה עולה בבורסה ב$20, וכדי להמיר אותו הם משלמים $31.25. אז מתי כדאי להם להמיר את האג"ח למניה? רק אם המחיר של המניה יהיה גבוה מיחס ההמרה כפול מחיר המניה. אם מחיר האג"ח כפול יחס ההמרה גדול ממחיר המניה, לא כדאי להמיר את האג"ח למניה. מתי כן כדאי להמיר? אם PB כפול H נמוך מ-PH. כלומר, אם מחיר מניית טבע עולה, בוא נניח שמחיר המניה של טבע PH טבע מגיע ב-30 דצמבר 26 ל-$38, ומחיר האג"ח PB יוצא
$1.13. מה קורה לנו? אז אם אנחנו ניקח עכשיו 25 אגרות חוב, שזה יחס ההמרה, כפול 1.13, נקבל את המחיר של ההמרה, שזה יוצא 28.25. כלומר, כדאי לבעלי האג"ח להמיר את האג"ח למניות, כיוון שיחס ההמרה כפול מחיר האג"ח עולה 28.25, בזמן שמחיר המניה הוא $38. אז מה יוצא? שכדאי להמיר את האג"ח למניות. אז אנחנו יכולים לתת נוסחה כללית מתי כדאי להמיר את האג"ח למניות. אז הנוסחה אומרת לנו שפרמיית המרה PW שווה ל-PB, למחיר האג"ח כפול יחס ההמרה, פחות מחיר המניה חלקי מחיר המניה. אם הביטוי הזה קטן מ-0, כדאי להמיר את האג"ח למניה, כיוון שיש רווח. אז בדוגמה שלנו, מהי פרמיית ההמרה? פרמיית ההמרה שווה ל-28.25 פחות 38 חלקי 38, כל זה שווה מינוס 0.256. כלומר, במילים אחרות, שאם מחיר המניה ירד ב-25.6%, אנחנו נהיה בנקודת האיזון. אז זה אומר לנו גם מהו שיעור הרווח שיש לנו פה על ההמרה. שיעור הרווח, אם אנחנו ניקח את 28.25 ונגיע ל-38, מדובר על עלייה של 25.6%, וזה הרווח שיוצא מההמרה. אז שימו לב, מתי כדאי להמיר את האג"ח למניות? רק אם יחס ההמרה כפול מחיר האג"ח הוא נמוך ממחיר המניה. אז כשחברה מנפיקה אגרות חוב להמרה, היא למעשה נותנת טווח של כמה שנים למחזיק האג"ח, ומחזיק האג"ח יכול להחליט בכל נקודת זמן מתי הוא מעוניין להמיר את האג"ח למניות בתוך תקופת הזמן שהחברה מעניקה לו. אם מחיר המניה יעלה, הוא ימיר, ואם מחיר המניה יישאר ברמתו או לא יקפוץ, אז מחזיק האג"ח יקבל רק ריבית ואת הקרן בחזרה. אז זה מכשיר שיש בו למעשה סוג של אופציה שמטיבה עם מחזיקי אגרות החוב.